סוף סוף החלטתי שאני עושה סרטון בעברית. אז היום אני רוצה לדבר איתכם על לופים. מי מכם הרגיש תקוע באיזשהו מצב שאי אפשר לצאת ממנו, או קורה לכם שאתם חושבים בצורה חוזרת, ממש ככה בלופ אינסופי, עם אותם דפוסים, אותן תגובות, אותו כאב? אם כן, אתם לא לבד. אני שומעת מהרבה לקוחות שאני פוגשת, שהם ככה מספרים, את יודעת, אנחנו מנסים לצאת מזה, אבל אנחנו כל הזמן חוזרים לאותה נקודה, אנחנו פשוט לא מצליחים לצאת מזה. אז זהו, הלופים האלה, קודם כל, לא קבועים. אנחנו יודעים שזה לא משרת אותנו, אבל הם באמת לא קבועים. הלופים האלה בעצם הם מעין חיווטים שהמוח יתרגל אליהם. והמוח יכול להשתנות. אלה החדשות הטובות. והנה מה שיכול לעזור לכם. אז ככה, קודם כל, בואו ניתן ללופ שם. מה המחשבה? מה הרגש שמסתתר מאחורי הלופ הזה? האם זה פחד? האם זאת אשמה? האם זה עצב? כשהרגש מקבל שם, אז הוא כבר פחות שולט. זה דבר ראשון. מעבר לזה, משהו שמאוד מאוד עוזר גם לאישית, זה לתת לזה זמן. כלומר, תנו לזה ככה להשתול איזה 5 עד 10 דקות, תרגישו את זה, תנו לזה להסתובב, תסתובבו בזה, ואז אחרי זה תגידו, אוקיי, עבר הזמן, זהו, מספיק לעכשיו. זה עוזר ככה לעצור את הסחרור לפני שהוא משתלט לנו על כל סדר היום. מעבר לזה, לשנות מצב. כלומר, אם זה נשימה אחת, או תנועה אחת, פעולה אחת, אפילו לצאת החוצה, כפי שאני עכשיו בחוץ, בגינה, או לצייר, או לכתוב, אבל גם להקשיב באמפתיה לחלק הזה בתוככם שמרגיש תקוע. עכשיו, הלופים האלה, הם אמנם יכולים להרגיש מאוד, להרגיש את זה חזק, יכולים להרגיש את זה ממש ממש חזק, אבל גם אתם חזקים. אז שינוי מתחיל באמת בהפרעה קטנה אחת. עצירה, בחירה ותזוזה. אז גם אם זה נראה לכם ככה כרגע בלתי אפשרי, אתם לא צריכים לעבור את זה לבד. אז, מאיזה לופ אתם בוחרים לצאת?